עכשיו אני הולכת להכין עוגת גבינה טבעונית כזאת שהפתיעה אותי באמצע החיים. בחג שבועות האחרון לארוחת החג הביאה אחותי הגדולה הטבעונית, שישפית הראשונה של מתוקה, את עוגת הגבינה הזו. אנחנו לא האמנו, עוגת גבינה פירורים ללא ביצים וגבינות. בואו נראה איך עושים אותה. לוקחים עוגיות פריחות בטעם קרמל. העוגיות האלה הן בטעם קרמל והן משדרגות כל קינוח. הן יהיו התחתית שלנו, של העוגה וגם החלק העליון. דבר ראשון, אני גורסת אותם במעבד מזון. טוב. קערה גדולה של מעבד מזון עם עוצמה חזקה. קדימה. יש לי פירורים מהממים, זהובים, מקסימים. עכשיו אני צריכה כוס וחצי לשים בצד. בשביל הטופ. לשארית אני אוסיף ממרח, משהו כמו 4 כפות. הוא יחבר לי בעצם את המסה כדי שתהיה קצת יותר דביקה, והיא תהיה התחתית של העוגה. בואו נראה, העוגיות שלי כאלה קצת דביקות, ועכשיו אני אשטח אותן בתוך התבנית. זהו, יש לנו תחתית מהממת, בואו נשים אותה בפריזר. הנה הגבינה, שנחה כמה שעות טובות. אפילו לילה במקרר. עכשיו אנחנו נחבר אותה לשמנת סויה ולפודינג ונים. זה בעצם מה שמייצב קצת את המסה, כי במסה הזו אין ג'לטין, כי זה מדגים. מקציפים. אפשר לראות שזה יקציף, לא כמו שמנת מתוקה, אבל יש לזה ככה גבעות ופסים יפים. ועכשיו אני אחבר את הגבינה. טוב, מה שעכשיו צריך זה ככה, לאבד את זה קלות, לא צריך יותר מדי, רק עד קבלת מסה אחידה ויפה. סטו! בואו נבדוק, תמיד בודקים למטה עם הלקקן, כי נשארות שאריות הרבה פעמים. אוקיי, יש לנו גבינה מוכנה, מדהים. בואו נוציא אותה. מה נעשה עכשיו? נביא את הבסיס שלנו שיתקרר. אני שופכת את הגבינה לתוך התבנית. קצת מיישרת את העוגה. עכשיו אני מניחה את הפירורים שהכינותי מראש, מיישרת. זהו. העוגה מוכנה. מה שעכשיו צריך לעשות זה להכניס אותה לפריזר, לתת לה להתקרר כמה שעות טובות, ואני אוהבת להגיש את העוגה הזאת חצי קפואה, ככה, קצת כמו עוגת גלידה. אז הנה העוגה שלנו, היא נחה לילה בפריזר, ועכשיו בואו נראה אם היא יוצאת. אז רק בטלוויזיה היא יוצאת בקלי קלות, אבל בבית כדאי שתעברו קודם עם איזושהי סכין כזו קטנה. הנה. אוקיי, אני מקשטת אותה בדומדומניות.
דומדומניות, זה פרי יער חמוץ בטירוף, אבל מדהים. הנה ההוגה שלנו, ממכרת, מדהימה, ונראה אם מישהו ינחש שהיא טבעונית. נראה.